כן, בוקר טוב. אז הבוקר אנחנו מדווחים על התפתחויות בחקירה של פרשה שהתפוצצה פה בחיפה לפני קרוב לשלושה שבועות. אנחנו מדברים על שתי מטפלות במעון באחת השכונות המרכזיות בחיפה שהתעללו בתינוקות שהיו תחת אחריותן. הם נעצרו לפני קרוב לשלושה שבועות בחשד לשני מקרים, אבל בהמשך התגלו מקרים נוספים. הן שהו במעצר בית עד יום ראשון האחרון, וכעת למעשה הן משוחררות עם מגבלה אחת שבה אסור להן להמשיך ולעסוק בטיפול בילדים ב-50 הימים הקרובים. המשטרה ממשיכה לחקור את הפרשה, צופה פעם אחר פעם בסרטוני האבטחה מהמעון, ועד כה התגלו 10 מקרים שבהם אותן מטפלות חשודות, כך לדברי חוקרי המשטרה, בהתעללות בתינוקות. מדובר על קרוב ל-4-5 תינוקות שהיו במעון המדובר. אנחנו נמצאים כרגע עם אמו של אחד התינוקות, ובוקר טוב לך. אולי תספרי לנו בכמה מילים איך נודע לך על המקרה ועל ההתעללות בבן. בוקר טוב. אז באמת אחרי יום שישי שקרה את ההתעללות, דווח בחדשות בעצם ביום שני שלאחר מכן, שהיה התעללות באיזשהו מעון בחיפה. אני לא חשבתי ולא העליתי בדעתי שיש איזשהו קשר. אחרי כמה שעות התקשרה אליי חברה בעצם וסיפרה לי, ואני הלכתי ולקחתי את הילד שלי משם. אבל עדיין לא חשבתי שמישהו פגע בו. רק אחרי שבוע התקשרו אליי מתחנת המשטרה ואמרו שרואים עוד ילד או ילדה, הם לא בטוחים, ושאני אגיע ביום למחרת, שזה יום שישי. הגעתי והייתי בטוחה ב-100% שאף אחד, עדיין הייתי בטוחה שהוא לא נפגע. מה שראיתי למעשה היה בעצם דף שהיה רשום כל דקה וכל שנייה איזה סוג של התעללות הילד שלי עבר, וזה היה פשוט חוויה נוראית, נוראית. אין לי מילה אחרת לתאר את זה. בכמה מקרים היה מדובר לגבי הילד שלך? הילד שלי קודם כל נזרק, אני כמעט בטוחה שהוא היה ישן, תוך כדי שינה הוא נזרק על משטח ההחתלה, הוא נמשך ברגל לכיוון המטפלת, כל ההאכלה הייתה נורא אגרסיבית, כל ההחתלה הייתה מלא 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 כפות, מלא כפות לילד בין 7.5 חודשים. אחר כך הוא זחל ושיחק והוא קיבל פשוט ביתה לראש, לא במקרה הביתה הייתה מכוונת לראש, וזה היה פשוט נורא, אי אפשר להבין את זה אם לא רואים את זה. ואחר כך פשוט כדי להרדים אותו עשו לו טלטול נורא נורא חזק של הראש. פשוט מהרגע שהוא התעורר עד הרגע שהוא נרדם, הכל היה באלימות, אלימות, אלימות. איך אפשר לתאר דבר כזה, להתמודד עם דבר כזה? מה אתם עושים כרגע? זה כמו חלום רע. היה מאוד קשה בהתחלה, לא ישנו לילות. לא ממש גם אכלתי, לא תפקדתי. כרגע הכנסנו אותו לאיזשהו מקום, למסגרת אחרת, ועדיין אין לי אמון באף אחד, אז אני כל פעם, אני יכולה להפתיע כי יש לי קודן, אז אני פשוט מגיעה ובודקת. ומנסים להמשיך הלאה, אין לנו ברירה. היית בקשר עם ההורים האחרים? אני מבין שמדובר על לפחות 5 הורים שהילדים שלהם עברו התעללות. כן, אנחנו כולנו בקשר, ואנחנו מנסים בעצם שהפרשה הזאת לא תרד מסדר היום, והמטפלות האלה ישתחררו וימשיכו לטפל בילדים אחרים. אלא שבעצם מישהו יטפל בנושא הזה, וזה פשוט יפסיק לקרות, כי זה קורה. במקרה שלנו תפסנו את זה, יכלנו באותה מידה פשוט לא לתפוס ולא לגלות את זה. וזה כנראה קורה בעוד מקומות. וזה שאין הנישה, זה פשוט, פשוט לא נתפס, לא, אי אפשר להבין את זה אפילו. איך זה משפיע על הילד? איך ההתנהגות שלו? אז זהו, שהילד שלי הוא נורא רגוע, ולכן הייתי בטוחה בעצם שלא לא נגעו בו. אבל אחרי שהחוקרת התקשרה להזמין אותי, בעצם הבנתי שביום, באותו יום שישי, הוא פשוט היה לא רגוע וכל הזמן רצה שנהיה לידו ונתפוס אותו. מאז הוא בסדר, הוא תמיד היה רגוע. יכול להיות שזה בעייתי, זה יכול להיות שיניים, זה יכול להיות כל מיני דברים שבגיל הזה קשה לשייך את זה למצב רגשי. מבחינת מכות, אני לא ראיתי עליו סימנים, גם אחרי שראיתי את הסרטונים, חיפשתי את הסימנים ולא ראיתי. זאת אומרת, הם היו נורא מקצועיות. ואם ההורים האלה לא היו מתעקשים ומבקשים את הסרטונים, פשוט אף אחד לא היה יודע והזוועה הייתה ממשיכה. אני מודה לך מאוד על הדברים האלה. אנחנו נוסיף רק עוד שתי תגובות. עורכי הדין תמי אולמן ושדי סרוג'י, שמייצגים את המטפלת הצעירה יותר, אומרים כי היא הודתה במקרה אחד, וכשאר המקרים הם בסך הכל ניסיון של המשטרה לנפח את הפרשה הזו. עורך הדין אסי כהן, שמייצג את המטפלת השנייה, טוען שהיא מכחישה 10 מקרים, והיא מודה רק במקרה אחד.